זאת יובל. היא בכיתה ח' והיא רוצה להיות מדענית כשתהיה גדולה. אולי בתחום החלל. היקום הוא עצום מימדים. יש בו גלקסיות וכוכבי לכת, ואנו חיים על האחד המיוחד שבהם. כדור הארץ הוא כוכב הלכת היחיד, ככל הידוע לנו, בו מתקיימים חיים. מורכבים יותר או פחות. בכדור הארץ 195 מדינות, 10 מהן בעלות יכולת שיגור לחלל, בנייה ותפעול של לוויינים וחלליות. אחת מהן היא ישראל, באמצעות סוכנות החלל הישראלית במשרד המדע והטכנולוגיה. ישראל פיתחה לוויינים ייחודיים, קלי משקל, לצורכי סביבה, תקשורת ומחקר. באמצעות טלסקופים עוצמתיים ומצלמות חלל מיוחדות, היא מנטרת זיהומים במים ובקרקע וחוקרת את היקום. בשנת 1997 נבחר אלוף משנה אילן רמון, זכרו לברכה, להיות האסטרונאוט הישראלי הראשון ששוגר לחלל. הוא הצטרף למעבורת החלל קולומביה כנציג סוכנות החלל הישראלית, והיה אחראי על מספר ניסויים מדעיים חדשניים בחלל. ישראל שואפת להיות בין 5 המדינות המובילות בעולם בחקר החלל וניצולו. והיא אחראית על מחקרים פורצי דרך בתחומי מדעי המוח, חקלאות, מדעי המחשב, אנרגיה ירוקה ועוד. מדע הוא שפה אוניברסלית שמחברת בין מדינות, ומשרד המדע והטכנולוגיה יוצר את קשרי המדע של ישראל ולוקח חלק בפרויקטים בינלאומיים בעולם המדע. כמו למשל מאיץ החלקיקים בשוויץ, בו מנסים למצוא את החלקיק היסודי שממנו התחיל היקום כולו. וכדי להמשיך ולעמוד בחזית עולם המדע, אנו משקיעים ומטפחים את מוסדות המחקר והפיתוח. בישראל הוקמו 8 אוניברסיטאות, בהן לומדים מעל 150 אלף סטודנטים בתחומי המדע והטכנולוגיה. ובנוסף, 8 מרכזי מחקר ופיתוח אזוריים שהקים משרד המדע בישראל, מקריית שמונה בצפון ועד חבל אילות בדרום. הראש הישראלי ידוע ביצירתיות וביזמות שלו, וישראל נמצאת בין 5 המדינות המובילות בעולם בהגשת פטנטים ביחס לגודל האוכלוסייה. ידעתם שעגבניות שרי, דיסקונקי, מצלמת גלולה ועוד מאות המצאות טכנולוגיות הן כולן פרי פיתוח ישראלי? ישראל הושתתה על תרבות וחברה של ידע. ידע הוא הכוח החשוב ביותר שלנו כאומה. חוקרים ישראלים זוכים להכרה בינלאומית ולפרסים היוקרתיים ביותר במדע. בעשור האחרון זכו 5 מדענים ישראלים ומדענית אחת בפרס נובל. 4 חוקרים ישראלים זכו בפרס טיורינג בתחום מדעי המחשב, וחוקר אחד במדליית פילץ בתחום המתמטיקה. והכל מתחיל מהבסיס, מיובל ומכם. משרד המדע והטכנולוגיה משקיע משאבים רבים כדי לחשוף את בני הנוער ואוכלוסיות מגוונות לתחומי המדע והטכנולוגיה. משרד המדע מקיים מדי שנה אירוע מיוחד שנקרא ליל המדענים. יותר מ-30 אלף מבקרים לוקחים בו חלק. ובמסגרתו גם הצלחנו לקבוע סי גינס של שיעור הכימיה הגדול ביותר בעולם, בו השתתפו 4,207 אנשים. משרד המדע והטכנולוגיה מעניק כל שנה 1,000 מלגות לימודים לסטודנטים בסכום כולל של מעל 10 מיליון שקלים כדי לבנות את דור העתיד של המדע בישראל. אז בואו, הצטרפו ליובל, לעולם של ידע, מסתורין וסקרנות. כי אתם זה העתיד, העתיד של המדע והטכנולוגיה בישראל. כי העתיד של כולנו טמון בידע, משרד המדע והטכנולוגיה.